כבר יותר מחצי שנה רון מחפש את ביתו, נוגה. הבת שלי נהדרת כבר מעל חצי שנה, קוראים לה נוגה יצחק. אני אוכל להשאיר כמה פליירים כאן, בבקשה. נוגה יצחק, בת 34, יצאה בוקר אחד מהבית של בן זוגה לשעבר ונעלמה. כאן נוגה אכלה צהריים, ולאחר מכן נצפתה במצלמה ברחוב ביאליק. בלילה הטלפון ניתק, זהו, מאז אנחנו אחריה. נוגה הייתה אישה נורמטיבית, יפהפייה, בעלת שמחת חיים. היא לא הייתה, היא עדיין, ואנחנו יודעים את זה. היא ילדה באמת נפלאה. הקשר בין נוגה לאביה היה חזק, היא הייתה שולחת לו הודעות כמעט בכל יום. אבא שלי גיבור, אני אוהבת אותך, אוהבים אותך מלא. כבר מתגעגעת. מאז הוא מחפש אותה בכל דרך אפשרית. מאותו רגע אין יום ואין לילה. הלכנו לכל הרשתות, טלוויזיה, עיתונות, אפילו פרסמנו פרס כספי, וגם המשטרה, גם השבק מודע לזה. אין שום מידע. אחרי כמה חודשים של חיפושים, קיבל רון שיחה לא צפויה. קבוצה של הייטקיסטים שביקשה לעזור, בעזרת מערכת שהם פיתחו לאיתור נעדרים בעזרת זיהוי פנים. האירוע של נוגה הדיר שינה מעיניי. אל המערכת שנקראת הזילו, קרובי משפחה של נעדרים מעלים תמונות ואת פרטי הנעדר. משתמשים שרוצים לעזור בחיפושים יכולים להעלות תמונות של אנשים מהרחוב שנראים אבודים. ישראל של 2019, עשרות נעדרים ביום, ילדים, מבוגרים, עם דמנציה. אירוע כזה יכול להיגמר באסון. המערכת משווה את תווי הפנים של המצולם לאלו שבמאגר, ואם נמצאה התאמה, היא מתריעה לפני קרובי המשפחה. לכל אחד ואחד מאיתנו יש מבנה מאוד מאוד ייחודי, מבנה ביומטרי. אנחנו מצלמים את הבן אדם, לא שומרים תמונה שלו, אבל שומרים את המבנה הביומטרי של הפנים כדי שנוכל לעשות זיהוי כאשר חלילה יקרה אירוע כזה. הכנסתי תמונה שלך לכאן לתוך המערכת. אוקיי, אני שומר, אני מכניס כאן איש שהוא באמרג'נסי, כשאם חלילה יקרה מצב יחזרו אליו. את עכשיו נמצאת בתוך המאגר של הזילו, אם חס וחלילה תאבדי, אנחנו נשמור עלייך. המערכת עושה בדיקה אל מול התמונה. והנה, הטלפון שלך נוקלן כבר מצלצל. עכשיו רון מקווה שבעזרת המערכת ביתו תימצא. היא בטוח נמצאת איפשהו. בהנחה ואנשים יפקחו את העיניים ויצלמו ולא יחששו, כשנוגה תהיה מולם, שונה, בצבע שיער אחר, המערכת תעזור להם ותוביל אותם לרון. ספק שנמצא את נוגה.